את עצמי שיש לי גם איזה קטע איך הצלחתי ועבדתי על כולם הכסף לחשבון הבנק זורם לי ממיסי העם הכרתי אני שטזי המדיה מחפשת דם ודם השמאל הוא זול עכשיו שרת המשפטים אוהבת לתאר סכין בגב וראש הממשלה פרנואיד רוצה מזכיר את קו ובנט מחמם תגריל רעב סחטן על קור העכביש של מרגלים ומלשינים סחטן על הסיר